אלא מעיין חיי, אלא נסתר.
את הלימוד לכל מי שצריך הקדשה. לא מכיר מי שלא צריך הקדשה. הקדיש את הלימוד לכל אחד ואחת שיושבים פה וגם שעומדים פה, גם מי שלא נמצא פה. נשמת, כל מי שצריך שנשמתו תתעלה, גם אנשים שנפטרו וגם אנשים שחיים, כל אחד בצורה שלו. בפרט כל אחד יכול גם לערער בלב, מי שרוצה שיתעלה נשמתו של איזה נפטר. כל מי שצריך רפואה אפשר לכוון, כל מי שצריך רפואה, כל מי שצריכה רפואה. הכוח הזה של ט"ו באב הוא כוח מאוד מאוד גדול. גם זה, עברנו את ימי שלושת השבועות, את תשעת הימים, את תשעה באב, עברנו את זה. ברוך השם, מגיע לכל מי שנמצא פה צל"ש על זה שעבר את התקופה הזאת. זה היה לא פשוט. היו שם רגעים לא פשוטים היו שם. של הסבל. כן. ומשהו התחלף, משהו בלב עכשיו מוכן באמת לפתוח את הלב לאהבה. שישה ימים אחרי תשעה באב, זה ט"ו באב. מובא ש-40 יום לפני יצירת הוולד, בת קול יוצאת ומכריזה בת פלוני לפלוני. ט"ו באב זה בדיוק 40 יום לפני בריאת העולם. כן. לפני יצירת הוולד, פלא גדול. זה רגע ש... מוכרז בכל שנה ושנה איך העולם הזה הולך להיברא. ויש לנו תפילה בעצם ביום הזה של ט"ו באב, שהוא יום... יום סגולי, אז יש לנו תפילה בעצם לקחת את הכוח הזה לכל השנה. ואולי זאת הסיבה שבעצם אנחנו עושים את הלימוד על ט"ו באב, בט"ז באב. למעשה לא ט"ו באב עכשיו, ממש מבקש סליחה על התזמון. כן, גם... יש בכוח הזה של ההתאספות בהתכווננות לט"ו באב, אנחנו מכינים את עצמנו. ככה אני התכווננתי היום עם יערה, אשתי היקרה, שזכיתי פעם ראשונה בשיעור שלי של יום שני שהיא מגיעה. זכות גדולה. תודה רבה. האמת שהיא מגיעה כל יום שני לשיעור, אבל עכשיו היא הגיעה גם בגוף. בעצם הבקשה שאני התכווננתי לפני הלימוד זה להכין את הלב לאהבה. לב יכול ללמוד אהבה. אין בן אדם שאין בתוכו אהבה.
אין איש שאין בתוכו אהבה, אין אישה שאין בתוכה אהבה, לא קיים כזה דבר. שלום עליכם. שלום עליכם. לא קיים כזה דבר שבן אדם שאין בתוכו אהבה. אבל אנחנו מבקשים ללמוד את האהבה הזאת, להנחיח אותה ביום יום שלנו. אנחנו מבקשים למצוא איתה את הבני זוג שלנו, את הבנות זוג שלנו. ואנחנו מבקשים ליצור את בני הזוג ובנות הזוג לא רק פעם אחת. אנחנו מבקשים ליצור אותם בכל יום היום. במציאה חיובית. וזה פלא גדול, ממש פלא גדול הדבר הזה. יש כמה רמזים ביום הזה, במה שהיה קורה בו, על העבודה הזאת של ללמד את הלב לאהוב. וככה כתוב על ט"ו באב, שלא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב ויום הכיפורים. פלא גדול שבשני הימים האלה היו בנות ירושלים, בנות ישראל, יוצאות מחוללות בין הכרמים. ובשני הימים האלה היו מוצאים, בן אדם היה מוצא את הזיווג שלו. זאת אומרת, אנחנו תוהים מה היה קורה כשבית המקדש היה קיים, איזה תפילות היו שם, היו שם תפילות, וגם היה שם מציאת זיווג ביום הכיפורים. אדם ביום כיפור היה מחפש את החצי השני שלו. פלא גדול. איזה זכות, יאללה. איזה כיף. בנות ירושלים מחוללות בין הכרמים. והן עושות שם פעולה כל כך עמוקה, שאנחנו היום הייתי רוצה לקבל את האור הזה של בנות ירושלים שמחוללות בין הכרמים. אנחנו גם רוצים להתחולל בין הכרמים, לא רק בנות ירושלים, כל אחד ואחת מאיתנו. פלא גדול. יש בזה סוד גדול בעניין המחול. והוא מגלה לנו קצת מסוד האהבה. אני בעצם גדל, אני גדל עם המון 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 ערכים, המון קווים. מובא בכתבי הארי הקדוש, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצורה של עיגולים ובצורה של קווים. בצורה אנליטית ובצורה לא אנליטית. ככה ברא את העולם. כל העולם הוא בצורה עגולה. ככה גילו את זה לא מזמן. בעלי החיים עגולים. הטבע הוא עגול. והאלוקים עושה את האדם ישר. פתאום יש לנו המון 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 דברים ששוברים את המעגל, שמודדים יותר, פחות. במעגל הזה יש המון המון מידות, הסקאלה של המעגל, של הקו הזה. מה יותר ומה פחות. והקווים האלה הופכים להיות קווים של המון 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 ערכים שמצטרפים לי לתוך החיים. בכל דרך שאני בוחר, אז אני בוחר בדרך, ומיד הם מגיעים הקווים. מי שזכה פעם לראות את הדמות הנפלאה הזאת שנקראת מר קו, כן. עליו השלום. מי שזוכר אותו. דמות שעיקר העניין שלה שדמות לא מסופקת. רוב הזמן מקלל בג'יבריש. כן, זה מרכב. והקווים שבתוכי הם בעצם דורשים. הם דורשים המון, הם דורשים ממני להיות טוב יותר, מוצלח יותר, מוכשר יותר, דתי יותר, צדיק יותר. מחייך יותר, יפה יותר, חכם יותר, עשיר יותר. המון קווים. בכל קו שאני בוחר ללכת בו, פתאום מגיעים הקווים האלה. אני לא נגדם. זה נשמע שאני קצת נקדם. אבל לפעמים אני קצת נקדם. אני מודה.
שהשיעור הזה מוקלט, אז אני אגיד שלפעמים אני מאוד באדם. כדי שהדברים יהיו מאוזנים. זה לא אחראי להיות נגד כבוד. מצד שני, זה מאוד לא אחראי להיות בעד קווים. כי הקווים האלה בעצם שדורשים, הם יודעים גם ממש לדרוש. הם יוצרים שורות, שורות. אנחנו לפעמים מקבלים את החינוך הזה של שורות מההורים שלנו, איך להיות. ואז פתאום אני אפילו מקבל קווים שלא ממש שייכים לי. אני מוצא את עצמי, זאת אומרת, לא ספציפית אני, במכון כושר כמה וכמה שנים, שוב פעם לא ספציפית אני, בגלל שההורים שלי מאמינים שאני צריך להיות מכותב וחזק. אני בונה לעצמי ערכים של קווים, והערכים האלה בעצם, כשאני לא לומד את סוד המעגל, אז מה שקורה, זה שהקווים האלה הם לאט לאט, בכאב גדול, מפוררים לי את החיים. פשוט מפוררים לי כל חלקה טובה. זה לא רק עניין של למצוא בן זוג, זה להישאר איתו אחרי זה. איך אני אשאר עם כל הפירורי קווים שיש לי בחיים? יש לי כל כך הרבה פסולת של הקווים שמנחים אותי, שאני נהיה מריר עם הקווים האלה. נוצרת בי איזו מרירות כזאת. עוד מעט זה יהיה יותר אופטימי. חילה מראש. נוצרת בי אבל מרירות כזאת שהיא כבר לא מעריכה יותר, כי אני לא עומד בקווים שהם בכלל לא מתאימים לאישיות שלי. זה קווי האישיות, אבל לא קווי האישיות שלי. וגם אם זה קווי האישיות שלי, הם יותר מדי מוגזמים, והם לא מספיק אוהבים. אז אני לא יכול לנהל שום מערכת יחסים של אהבה עם כל כך הרבה קווים לא אוהבים. יש לי כל כך הרבה דרישות כלפי עצמי רק, שהן פשוט דרישות לא אוהבות, והן דרישות שהן מפוררות, מפוררות. ממש ככה. כשבן אדם חוזר בתשובה, הוא מתאהב. מתאהב, נפתח לו הלב. פתאום יש נשימה, יש אהבה, אלוהים אוהב אותי ללא תנאי. ואז אני אומר, אתה יודע מה אלוהים? אני כל כך אוהב אותך שאני רוצה להתחתן איתך. בוא נתחתן. בוא נלך על זה. בוא נלך על זה. מה זה צריך? איזה ספר אני צריך לקרוא בשביל לעשות את הדבר הזה? טוב, ספר. הרבה קווים יש שם בספר הזה. אבל זה טוב, זה טוב מאוד, זה אהבה. אני מתחיל לעבוד, לתרגל עם הספר הזה, ואני פתאום מוצא את עצמי נהיה עם פירורי קווים. אני מתמרמר על עצמי שעשיתי קריאת שמע ב-9 ולא ב-9 ולא ב-8:50. איך עשיתי את זה לעצמי? פתאום נאבדה הנקודה. הנקודה נאבדה. היא מטושטשת. פתאום מה שמתופס את כל הדגש זה הקווים. איש מתאהב באישה. אישה מתאהבת באיש. כל כך מתאהבים, אומרים, איזה תענוג, בוא נלך על זה. אז איך אנחנו עושים את זה שאפשר לאהוב תמיד? הולכים לרב, הוא אומר, בשביל זה יש חתונה? תענוג. אז מה צריך בשביל זה? צריך בשביל זה אולם? אנחנו לא אנשים של אולם. של אולם, יפה מאוד. איזה חידוש. פתחו של אולם. אולם עם להקה. אז זה פרק גדול. ואז מערכת היחסים של הבית הופכת להיות מערכת של קווים. קווים על קווים, דרישות על דרישות. אני לא יכול לחיות בלי קווים, אבל אני יכול לשים אותם במקום הנכון. אהבה מקלקלת את השורה, ככה מגלים לנו חז"ל. כשאברהם אבינו בעצם, כוח האהבה שלו, הוא שובר את ההיררכיה שקיימת ביום יום. כשאני מתאהב, אז אני פתאום יוצא מהשורות של...
של עצמי. משהו בשורה פתאום משתנה, נשבר. אבל אהבה מתרקדת את השורה כדי שאני אבנה שורות יותר רחבות, כדי שאני אשנה את השורות שלי, כדי לגלות לי בעצם על איך השורות שלי צריכות להיות. לא חייבת להיות מלחמה בין השורה לבין האהבה. אפשר שיהיה מלחמה, אבל יש עוד אפשרות ליצור דיאלוג. אני יכול ליצור מציאות, וזו תפילה מאוד מאוד גדולה, שהכוח האהבה שלי הוא ינחה לי את כוח הקווים שלי, את הדרישות שלי מהחיים, ולא הפוך. לא הדרישות שלי של החיים, הם בעצם ילמדו אותי כמה אני צריך לאהוב, כי כשאני הולך רק איתם, אז אני כבר לא יודע לאהוב יותר. אני שוכח איך עושים את זה, איך אוהבים. אני דורש כל כך הרבה דברים, וזה בכלל לא מתחיל ונגמר בבן זוג שלי או בת הזוג שלי, זה מתחיל ונגמר בעצמי. כשאני הולך עם הקווים, המרמור חודר פנימה. ואז אני גם לא, מלכתחילה לא מאמין שאני אוכל למצוא מישהו שירצה להיות במועדון שלי. ואם אני מוצא מישהו שרוצה להיות במועדון שלי, אז אני אומר, טוב, אז הוא כנראה לא משהו, בן אדם הזה. ואז נוצר לי הפרצוף שאימא שלי תמיד הייתה אומרת שנוצר לי כשהייתי ילד, חוכנטיאדוס. חוכנטיאדוס, אימא שלי באה מטורקיה, דוברת לדינו. וכן. וכשהייתי ילד, אז הייתה אומרת לי, טוב, בוא נאכל ארוחת ערב, מה אתה רוצה לאכול, יש את זה ואת זה. ואז היה יוצא ממני מין פרצוף בלתי רצוני, זאת אומרת, זה לא היה מכוון, זה לא היה בתור מניפולציה של ילד בן 5 שעושה כזה ככה. פרצוף שהוא מזועזע. ואז הייתה אומרת לי, חוכנטיאדוס. אפשר להבין, אני לא יודע מה הפירוש של המילה הזאת, אבל לא צריך את הפירוש שלה, אפשר להבין אותה. חוכנטיאדוס. הפרצוף הזה בעצם עולה פעם בכמה זמן גם במערכות זוגיות, כשרוצים להכיר גבר לאישה, כשרוצים להכיר אישה לגבר, פתאום זה עולה, זה בלתי רצוני. הפרצוף הזה של אוי ואי זמיר, שזה כבר מידע אחרת. ולפעמים זה גם פשוט כי זה לא מתאים. אבל לפעמים משהו בתוך הלב כבר נסגר, והוא כבר לא מעריך. הוא כבר כל כך התרגל לראות בצורה אנליטית, שהוא לא מצליח לראות את המחול של בנות ירושלים. פלא גדול. הכרמים היו בנויים בצורה של קווים ישרים. לשון הכרם ביבנה, שהייתה בעצם בנויה בצורה של סדר, בנות ירושלים מחוללות בין הכרמים. הן לא באות בכלל להילחם עם הקווים האלה, עם הכרמים האלה, או להגיד אתם צודקים או לא צודקים, אבל בבין לבין אפשר למצוא מקום לעשות בו חתיכת ריקוד. הריקוד הזה הוא פלא גדול. המחול הזה, המעגל הזה הוא פלא גדול, כי הוא בעצם בדיוק מה שמאפשר לי למצוא את הנקודה שלי. גם בעולם הזיווגים יש תמיד משהו מאתגר שפתאום יעלה הקו על העיגול. הקו הזה הוא יגיד לי פתאום, טוב, בשביל שיהיה לך את הזיווג הזה או את העבודה הזאת, אז אתה צריך להיות חכם יותר, יפה יותר ועשיר יותר. אז אתה אומר, טוב, אז אני צ'יק צ'ק אתחכם לי, אעשיר לי ואתייפה לי כדי עד שאני אבוא לפגישה. צ'יק צ'ק זה יקרה. כן, הנה מקודם גל ניגן על הפסנתר. אמרתי, אולי אני אספיק תוך כמה דקות ללמוד לנגן בגיטר ואני אוכל ללוות אותו. זה מין מחשבה שעוברת, שאתה אומר, טוב, אולי אני אספיק תוך כמה רגעים, תוך כמה דקות בעצם להשלים
להשלים את הפער. כשאנחנו מתחתנים, אנחנו לפעמים מתחתנים על אותו תנאי של פער. מי שאומר לי, אישה, בסדר, אני מאוד מאוד אשמח להתחתן איתך, אבל אני בונה על זה שאת תשתני. מצוין, אני גם בונה על זה שתשתנה. יופי, בטח יהיו לנו מערכת זוגיות נפלאה ביחד. של הרבה ציפייה, הדדית, אחד מהשני. זה גם בטח יקדם אותנו מאוד. יש באמת בתוכי עדיין איזה משהו שמאמין שאם אני אצפה מהבן אדם שלידי שהוא ישתנה, זה בטח יעשה טוב לבית שלנו. זה בטח יכול לעשות טוב לעולם. אבל הציפייה הזאת של השינוי היא מחריבה את העולם. היא זורקת פירורים. בין הקווים אני מוצא איפה אני היום, יש נקודה שהיא שייכת לי, שזה אני, זה אני, ועם זה, עם זה אני הולך להתחתן, עם זה אני הולך לחיות עם האישה שבחרתי בה, עם זה אני הולך לחיות עם הילדים שיש לי, עם העבודה שיש לי, זה מה יש לי, ועם זה אני הולך לרקוד. אני לא הולך לרקוד עם מה שאין לי, אין מצב. אני הולך לרקוד בין הקרמים. בנות ירושלים מחוללות בין הקרמים, זה פלא גדול. יש לנו גם כן את היכולת הזאת בתוכנו לחולל בין הקרמים. לחולל, הכוונה להוליד מציאות חדשה לגמרי, לברוא משהו חדש שהוא לא קיים. יש לי בתוכי אפשרות לברוא משהו שהוא קיים ולא קיים, ממש ככה. זה לא קיים כי אף אחד לא מכיר את האומץ שיש לי מאחורי לתת גב לעצמי. אף פעם לא חשבתי על הכיוון הזה, שיש מצב שאם אני אביא את עצמי ואני אהיה עם גב מאחורי זה, אז אולי זה יהיה הפתח לחיים שלי. זה חדש לגמרי, זה לברוא משהו חדש. אבל אני צריך ממש להאמין בזה כדי שאני אצליח לברוא עם זה מציאות. בנות ירושלים מחוללות בין הקרמים, זה פלא גדול. כל עוד אני עדיין לא מאמין במחול שיש לי בין הקרמים, אני עדיין לא יכול לחולל. יש בזה סוד גדול מאוד, כי ברגע שאני מצליח רגע אחד לשים בצד את כל קווי החסרונות הנפלאים האלה, את כל האידיאולוגיות, את כל הערכים האלה, אני שם אותם רגע בצד ואני שם במרכז את העיגול. אני לא עוזב את הקווים האלה, אבל אני אומר להם, קווים יקרים, תתפסו פרופורציה, אתם לא יכולים להיות מרכז החיים שלי. אתם צריכים להיות בין לבין. במרכז יש מעגל שנקרא מחול, ואני לא הולך לוותר עליו. והמחול הזה, הוא בורא בתוכי מציאות חדשה. אני לא הולך להיות בן אדם חולה, בן אדם של קווים. בן אדם שהקווים האלה בעצם, הם בעצם מחריבים לי את העולם הפנימי שלי. אני הולך ליצור מציאות חדשה שהיא מאמינה בחיים. כמו שמובע שבתורה, בספר תורה, אז האותיות זה לא השחור, זה הרווחים שיש ביניהם. הלבן שיש שמקיף את כל השחור, יש דעה שאומרת שזה עיקר האותיות. פלא גדול. ממש על אותו בסיס, כשאני מחזק את הקווים של החיים שלי, אני לא מחזק את השכינה בחיים שלי. בנות ירושלים למדו את הסוד של לחזק את השכינה. כתוב שאף אחת מהם לא התכוונה להשתנות. היו שם, זה מאוד, גמרא כזאת היא מאוד נוקבת ולא פשוטה, היו שם בנות יפות, בנות מיוחסות, ובנות שקוראים להם הבנות המכוערות, ממש ככה. זאת לא הגדרה של מראה. אף אחד מהמצבים האלה, זה הגדרה אפילו עוד יותר פשוטה, אפילו עוד יותר בסיסית, של איך אני תופס את עצמי. איך אני תופס את עצמי. ממש ככה. תופס את עצמי יפה, תופס את עצמי מבית טוב, או תופס את עצמי כבן אדם שלא מצליח לתפוס את עצמו עדיין.
מה אני אעשה? אז גם את זה אני לא מצליח לתפוס את עצמי, מה אני אעשה? זה 20 שנה טיפול לתפוס מעצמי עכשיו. אז מה, אני אבוא שנה הבאה למכולות? לא, תבואי היום. תבואי כמו שאת מכוערת. אני לא יכולה לבוא מכוערת, תבואי מכוערת. באים לשם גם אנשים הכי מכוערים בעולם באים לשם. את אפילו לא צריכה להרגיש שאת יפה. זה לא עניין אפילו של דיכוי נפשי. אל תתקני את התפיסה שלך מעצמך. פלא גדול. פלא גדול. פלא גדול. פעם אחת מישהי פנתה אליי, אמרה לי, אני רוצה למצוא שידוך. אמרתי להם, לוואי שאני אמצא, אני גרוע מאוד בשידוכים לצערי. ממש גרוע. אני חושב שאם היה תחרות, אז הייתי זוכה במקום הכי גרוע, התחרות הזאת. אבל מוזמנים מי שרוצה. ועשיתי חשק. אז היא פעם אחת פנתה אליי, מישהי אמרה, אני רוצה למצוא שידוך. אמרתי לה, בשמחה, לוואי אם אני אוכל לעזור. מה את מחפשת? אני מחפשת בן אדם שהוא לא מסתכל בחיצוניות. אז הבנתי, הבנתי איך היא רואה את עצמה, לפי הבקשה הזאת. זה כאב לי. אז אמרתי לה, תקשיבי, אני רוצה קודם כל להגיד לך שחתונה זה לא גמח. זה לא גמח. זאת אומרת, זה לא גמילות חסדים. זה לא הנקודה שבן אדם מתחתן איתך ככה. את חייבת לפנות במקום היפה שלך. אבל אז הבנתי שהיא צדקה ואני טעיתי. יש לנו את האפשרות היום למצוא את כל החלקים שחסרים לנו מהמקום שאנחנו נמצאים. ואפילו להרגיש שאני יפה זה גם קשה. זה גם קשה, כי מה אני אעשה כשאני לא מרגיש? אז אני אמצא מישהו שהוא רואה אותי ככה. שהוא רואה איזה יפה אני כשאני לא רואה שאני יפה. הוא רואה שאני לא רואה שאני יפה והוא רואה שאני יפה. ככה. פלא גדול. אז הגמרא הזאת, הפלאית, אומרת שכשהבנות האלה היו מחוללות בין הכרמים, כל אחת הייתה פשוט מגלה לעולם עם הכוח שיש בתוכה. מתוך הכוח הזה, אני יכול לנצח, אני יכול לפעול. פעם אחת הגיע חסיד אחד לרבי נחמן מברסלב, לא יודע אם חסיד, איש עסקים, אמר לו, תשמע, אני הולך למות, והאמת שאני לא הייתי בקטע כל כך של תורה ומצוות, וגם לא של מעשים טובים, וגם לא של כל דבר שהוא בקטע חיובי. אז הוא אומר לו, אוקיי, בטח הוא לא אמר לו מילה ומילה את זה, אבל הוא אמר לו, ואתה הולך למות? הוא אומר לו, כן, הוא אומר, יש לך משהו אחד טוב שאתה זוכר שעשית? הוא אומר לו, כן. הוא אומר לו, אז תיקר את הטוב הזה. תמצא אותו ותתחיל לחולל סביבו. יש שם אפשרות בעצם לחולל בין הכרמים של עצמנו. יש בתוכנו כרמים של חסרונות, של איך שאנחנו תופסים את עצמנו, ואפילו לבקש מעצמי, לתפוס מעצמי בצורה שונה, זה גם קשה. זה גם קשה, זה גם עכשיו אומר איזה 20 שנה טיפול. זה לא לעניין. אבל יש בתוכי היום, תמיד, מעגל שהוא בין הכרמים. והמחול הזה שהוא בין הכרמים, הוא בעצם הרפואה שלי. הוא יכול בעצם להוליד משהו חדש שאני בעצמי עוד לא מכיר על עצמי. שאני מכיר את זה, אבל אני פשוט פוררתי את זה במו ידיי. זאת אומרת, ידעתי שיש לי את התכונה הזאת, אבל פשוט לא הערכתי אותה, כי אני מדדתי אותה בסולם הקווים הבלתי נסבלים. פוררתי את המעגל שלי. היה לי מחול, אני יודע שיש לי דברים טובים, אבל אני פשוט לא מחזיק מהם. אבל אם אני אתלהב מהם, ממש, אבל ממש אתלהב מהם, אז אני, מתוך המקום הזה אני יכול למצוא דברים אחרים. ומה קורה כשאני פשוט לא מעריך את הבן זוג שלי? מה קורה כשאני פשוט מסתכל על כל החסרונות שיש לו? אז אני יכול לחפש ולראות שיש שם כרמים. פשוט כרמים שהגפן לא פורחת טוב, והפירות לא צורכים טוב, רקובים ועלובים. ואני אגיד לו, תקשיב, בוא נה, אתה לא משקט את הכרמים שלך, חבל. חבל שאתה לא משקט את הכרמים שלך. אבל אני גם יכול לחולל בין הכרמים של בן הזוג שלי. פלא גדול, פלא גדול. אני יכול לחולל בין הכרמים של בן הזוג שלי. אני רואה את החיסרון,
אבל זה לא המרכז של החיים, כי בגלל זה, כי עובדה שאני בחרתי, הוא רואה את החיסרון בי, אבל זה, אני לא, זה לא מרכז של החיים, עובדה שהוא בחר בי. אני יכול לחולל בין הקרמים שלו, אני יכול לראות איזה בן אדם מדהים. פלא גדול. וכשאני רואה איזה בן אדם מדהים, אני זוכה להיות במדרגה אלוקית של לברוא בן אדם. ממש ככה. לברוא בן אדם. כמו שסיפר לי חבר אחד, טל. טל, שאתה מורה שם. כן, הזכרתי את זה באיזה שיעור פעם אחת. באיזה כפר נידח באפריקה. אומרים באפריקאית לבן אדם, כשרואים אותו, אומרים לו, במקום להגיד לו שלום, ואז הוא אומר שלום, מה נשמע? בסדר, מה נשמע? ככה? אז אומרים, המילה, הדו שיח הוא כזה, אומר, בן אדם שרואה אומר, אני רואה אותך. והבן אדם שהוא נראה, עונה לו בתשובה, אני קיים. פלא גדול. כי כשאני רואה בן אדם, אז הוא קיים. כשאני רואה בין הקרמים, אני מחולל. מחולל פה משהו חדש שהוא פשוט לא היה. לא היה שם לפני זה. לא היה את הדבר הזה לפני זה. לא היה את הדבר הזה לפני זה. זה פלא. זה פלא הבריאה. זה ט"ו באב. 40 יום לפני יצירת הוולד, זה זמן שקודם הבריאה, יש עדיין בעצם טרום בריאה. יש בתוכי כוח לברום מציאות חדשה כלפי עצמי. אני מכיר את עצמי כבר 20, 30, 40 שנה. אני עושה לעצמי פרצוף של חוכנתיאדוס על עצמי, על התכונות של עצמי. אני מסתכל על זה ואומר, איזה... לא לעניין. איך שאני מדבר, איך שאני... הקשרים שלי עם אנשים, המראה שלי, היכולות שלי, זה ישר מעלה לי איזו התנגדות. אני ישר מפורר. מובא בזוהר שאסור לזרוק פירורים של לחם על הרצפה, ככה כתוב. ומי שזורק פירורים של לחם על הרצפה, אז העניות רודפת אותו, דיבור קשוח מאוד. עכשיו זה יכול להישמע כמו איום רציני מאוד. אל תזרוק פירורים על הרצפה, כי העניות תרדף אחריך. בזוהר הוא מביא עוד רובד נפלא. הוא אומר, קל וחומר מי שזורק את פירורי המוח שלו על הרצפה. איזה דיבור נפלא. איזה דבר נפלא להגיד. קל וחומר אם אתה פשוט זורק פירורי מוח על הרצפה, מתחיל לזרוק אותם. דבר נורא. מי יעשה כזה דבר? אתה קורא את הזוהר הזה. אתה אומר, זוהר זה לא רבי שמעון. ויש בזה פירוש נפלא. שכשאני במערכת יחסים של קווים, אני כל הזמן זורק פירורים. כל הזמן זורק את הפירורים. את הפירורים של חוסר הערכה שלי כלפי עצמי. שזה מתבטא מיד בחוסר הערכה שלי כלפי הבן אדם שלידי. אני פשוט, הם נופלים. הם פשוט נופלים מאליהם, הם נזרקים שם כמו פיסות של רעל, של חוסר הערכה. חוסר הערכה היא לא דווקא בצורה שאומרת אני לא מעריך אותך, או אני לא מעריכה אותך, או אני לא מעריך אותך. חוסר הערכה זה מגיע בצורה של גבות. גבות יודעות לא להעריך. אני יכול לא להעריך בן אדם עם הגבה שלי, או עם חצי חיוך, או עם חצי אפוף. אני פשוט לא מעריך אותך בזה שאני אעשה לך כזה. ככה. זה פרצוף כזה שהוא... בסדר, הרגו אותי עכשיו. אני יכול, כמו שאני יכול לברוא בן אדם, אני יכול גם חס ושלום ההפך. יש לנו את הכוח הזה. אנחנו יכולים לחולל דברים. אבל כשאני זורק פירורים, אני בעצם פועל בצורה לא מודעת. בעצם המוח שלי משדר לי דברים בצורה לא מודעת. הוא פשוט מפזר את הערכים שיש לי כלפי החיים ומופכים להיות בעצם... חוסר הערכה. כל הערכים שיש לי, הם בעצם גורמים לי לא להעריך. אז בשביל מה יש לי ערכים? בשביל לא להעריך עוד ועוד דברים? וואלה, יש לי את הערך הזה, אז עכשיו יש לי ערך באקולוגיה, אז אני לא מעריך חצי מהעולם. יש לי ערך בדעת, אז אני לא מעריך את החצי העולם השני.
יש לי כל מיני ערכים בתוך הלב, כדי שעכשיו, עם כל הערכים שיש לי, כמה שיש לי יותר ערכים הרי, זה גורם לי פחות להעריך אנשים. אבל זה רק אם אני שם בדגש את הקווים. אבל אם אני שם בדגש את העיגולים, אז הקווים חשובים מאוד, אבל הם פועמים לפי פעימות המעגל. זה שיש לי את הערך הזה, זה בכלל לא מחייב לזה שזה יגרום לי לזרוק פירורי המוח. אז מה הוא מציע רבי שמעון בר יוחאי בזוהר? לתקן את זריקת הפירורי המוח. הוא אומר, התיקון לזה זה הפרשת חלה. חלה זה לחולל משהו חדש בהי. חל הי, פלא גדול, פלא גדול. לחולל דבר חדש בתוך ההי. ההי זה מלכות, מציאות החיים שאני פוגש. אני יכול לחולל בכל דבר בחיים ערך. אני יכול פשוט להמשיך משמעות לכל דבר בחיים. לפני שנייה זה היה בצק, ופתאום עכשיו עשיתי הפרשת חלה. פתאום הפרשתי חלה והפכתי את כל הבצק הזה לבצק עם ערך. זה בצק שאני, ראיתי איזה סרטון של איזה סבתא שמפרישה, עושה הפרשת חלה מבצק. והכניסה, התחילה להכניס ברכות במרוקאית, איזה סבתא, אמרתי, וואי וואי, זה סבתא של כל העולם הסבתא הזאת. היא כל כך העריכה את הבצק שזה, והיא ככה מגבלת אותו וסוחדת אותו, ובינתיים מזכירה שמות של חצי עולם שצריכים רפואה, וזה נראה שהיא בטוחה שהם הולכים להירפא בזכות ההפרשת חלה שלה. כי היא שמה את כל ה... היא עשתה את העבודה, היא שמה את כל הערך, אבל אם לא, אז היה יכול לבוא ברמה ש... מה זה שווה הפעולה שאני עושה? הערכים האלה בעצם יכולים לבוא למקום שבזכות המחוללות בין הכרמים, הערכים האלה, הם מקבלים מהמעגל, הם לומדים ממנו. המעגל הוא מעביר שיעור מאוד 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 חשוב לקווים. הוא מלמד את הקווים את סוד המחול ואת סוד המכילה. הוא אומר, בסדר, תמחל. תמחל לעצמך קודם כל, כי אז אתה לא תודע למחול לאף אחד אחר. כדי להדגיש את הקווים בצורה יותר עדינה, אתה לא תהיה בן אדם מופקר אם תדגיש אותם בצורה יותר עדינה. אתה תהיה מובל בצורה שיודעת ללמוד לאהוב. הלב מבקש ללמוד לאהוב. הלב שלנו מבקש ללמוד לאהוב. אנחנו מוצאים את עצמנו בשגרת חיים שלפעמים פשוט קמים עצובים בלי שמחת חיים. הקווים האלה הם לפעמים כל כך אנליטיים שהלב נעלם שם, הוא כבר לא מוצא את עצמו. ואז אני יכול לשאוב את הכוחות שלי מטו באב ביום הכיפורים, שבהם בנות ירושלים מחוללות בין הכרמים. לא היו ימים טובים לישראל כט"ו באב יום הכיפורים. אם אני רוצה יום טוב, אני צריך את ט"ו באב יום הכיפורים. יום של ריקוד, יום של מכילה. הריקוד הזה הוא בעצם ריקוד מעגלי. אני כל הזמן חוזר על אותה נקודה. זה הקטע במעגל שהוא חוזר על עצמו כל הזמן. וזה לא משעמם. בכלל לא. זה מחיה. המוח הוא קווי, והלב הוא מעגלי. אפשר גם להגיד את זה הפוך, אבל לא משנה. בכלל, כל מה שאני אומר אפשר לסתור. בעזרת השם אני אשתדל לעשות את זה שבוע הבא. אבל לצורך העניין, המוח הוא קווי, חשיבה אנליטית, והלב יש לו צד מעגלי. המוח הוא מקבל חיות מההתקדמות הזאת. טוסטוסטרון, איך זה נקרא, נכון? מרבה סמך עם ותת. התקדמות, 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 התקדמות. וכשהמוח שומע משהו שהוא לא מכיר, אז הוא פתאום מתעורר, הוא אומר, פששש, זו חידה קשה באמת. הלב, שלום עליכם. הלב, כשהוא שומע משהו שהוא לא מכיר, זה משעמם אותו. הלב מתעורר כשהוא שומע משהו שהוא מכיר. הלב פתאום שומע איזה דיבור שהוא מזהה בתוכו, פתאום הוא נושם לרווחה, אומר, וואי, הוא מדבר את הדיבור שלי.
אז למה באת היום לדבר את הדיבור שלך? כבר אתה תדבר את הדיבור של עצמך. אתה לא מבין כלום בלב. כי לב רק רוצה לשמוע שמבינים אותו. לב רוצה לשמוע שמדברים אותו. פלא גדול. שמעתי שאם ישימו שני כלי נגינה באותו חדר ויפרטו והם יהיו לגמרי לגמרי מכוונים אחד בכיוונון של השני, אז בעצם כדאי בשביל זה שאני לא אכוון אף אחד מהם, כדי שהם יהיו מכוונים לגמרי אחד מול השני, ויפרטו במיתר אחד, אז המיתר בכלי הנגדי יזוז, ירטוט, פלא גדול. כשלב מכוון ללב, אז כשאני אומר משהו מתוך הלב, אז זה מיד מרטיט את הנימים של הלב שנמצא כנגדי. כשחתנו מקדש קלה בטבעת, שואלים אותו האם הטבעת היא שווה פרוטה, נשון המקום הזה שיכול לפרוט אחד על השני על פרטי הלב. האם היא שווה פרוטה? האם עכשיו שאתה אומר לה אני אוהב אותך, האם עכשיו שאת אומרת לה אני אוהבת אותך, האם תוכל לפרט את זה בתוך החיים? האם תוכל לפרט את זה בתוך החיים? כי בתוך החיים הפרטים שם הם פתאום נהיים מה זה קווים כשיחסים לשגרה? אבל דווקא שמה תביא איזה טבעת שבצורה של עיגול. ודווקא תגיד לי שהיא שווה פרוטה. זה מה שאנחנו מחפשים. טבעות שוות פרוטה. מלא טבעות. כל הקוף שלנו מלא בטבעות, איברים פנימיים, מעגליים. ככה גילתה פאולה עליה השלום. שהיא אישה חכמה עם הרבה שרירים טבעתיים, היו לה. גם לנו יש הרבה שרירים טבעתיים. אבל כנראה שלה היה יותר. והיא זכתה לגלות שהם כולם משוחחים אחד עם השני. כשחתן מוציא את הטבעת שהיא שווה פרוטה ובצורה של עיגול, הוא מגלה לקהלה שלו שכל כולו עשוי מטבעות ומעיגולים. אפשר על כל פרט בחיים שלי שהערך הוא יהיה ערך מעגלי, ערך מחולל, שאני רוקד על אותה נקודה ואני מתלהב ממנה ואני מתמוגג ממנה ואני מתחייב ממנה מחדש. זה סוד החיים. אני לא יכול להפסיד את הטעם של דבר שאני יכול להתלהב ממנו כל יום ויום בחיים שלי. יש סיפור של רבי נחמן על החכם והטעם. היה שם דמות שנקראת הטעם, איש ליבי, שהוא פשוט היה באורות מהחיים. בן אדם חסר פלאגים לחלוטין. באורות, באורות מהחיים. הוא לוקח את האוכל והוא מריח אותו והוא פשוט מתלהב, הוא מכין נעליים לא כל כך ברמה גבוהה והוא באורות מהם. הוא פשוט באורות. כי הוא יודע לקחת את הפרטים ולחולל סביבם. ולחולל סביבם. אז אנחנו נמצאים בתנועה שהיא בין המעגלים לבין הקווים. הקו הזה הוא להיות בעוגן של החיים, להיות שמה, להתקדם, זה בסדר, להיות בעבודת מידות, להיות בעבודת השם, זה דברים נפלאים. אבל בין הקווים האלה אנחנו מבקשים לחולל בין הקרמים שינוי. לחולל שמה מציאות חדשה. מציאות שאהבה היא לא מתה. מציאות שאהבה היא לא מתה. מציאות שאני יכול להרשות לעצמי בכל נימי נפשי לאהוב את הילדים שלי, את אשתי, את עצמי, את הסובבים אותי. סיפור נפלא שאשתי סיפרה לי, אשתי יקרה, סיפרה לי. על רבי קדוש מאוד שהשם שלו מאוד מאוד קשה להיות, רבי יחיאל מיכאל מגלינציה. זהו, זה לא גליציה, זה משהו. איך? גלינציה. איך? גליציה. גלניציה. בטח הבנתם את זה לגמרי. הוא היה רבי יחיאל מיכאל מגלינצו, היה הנכד של המגיד מקוז'ניץ. המגיד מקוז'ניץ, קראו לו רבי ישראל מקוז'ניץ, הוא קיבל את השם ישראל מהבעל שם טוב, שברך את ההורים שלו, שיוולד לו בן שיאיר את עיניהם של ישראל, ויקראו לו על שמו של הבעל שם טוב. לרבי ישראל מקוז'ניץ הייתה בת, והבת הזאת
לא עלינו ולא עליכם ולא על אף אחד, חס ושלום, מסכנה, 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 כל פעם שהייתה נכנסת להיריון, התינוק, חס ושלום, היה נופל. באופן סדרתי, מסכנה. והיא ממשיכה לנסות, והיא ממשיכה כל פעם לכאוב, הלב שלה היה כואב. עד שיום אחד נולד לה איזה בן אחד, קראו לו משה. ומשה הזה גדל ואומר סוף סוף, בן שהוא חי, קוראים לו משה, איזה כיף. ומשה זה היה מדהים, משהו לא מהעולם הזה. משה הוא למד לקרוא בגיל נורא צעיר, והוא פשוט חד, חריף, ויש לו את כל התכונות הכי יפות בעולם. ואז בגיל 7, הם יושבים ליד השולחן של סבא, המגיד מקוז'ניץ, וסבא מספר משהו מהפרשת שבוע. זה הפרשה שמוזכר בה על החטא של משה רבנו. שמעון האמורים אומרים, הסלע הזה מציל לכם מים, והוא מכה את הסלע, ואז פתאום קם משה מהכיסא ואמר, אני לא יכול לסבול את זה. אז אמרו לו, את מה? אני לא יכול לסבול איך שאתם מדברים על משה רבנו. אז אמרו לו, מה הכוונה? הוא אמר, משה רבנו, יש לי כמה דברים להגיד על משה רבנו, שהוא פעל ממקום מאוד נכון לפי דעתי. התחיל לגלות את הפרשה בסודות ובצורות אחרות לגמרי, ודיבר שם בערך חצי שעה למה משה רבנו היה צריך דווקא להקות את הסלע, והוא שכנע את כולם, כולל את המגיד מקוז'ניץ. ואז הוא ירד מהשולחן ואמר לאמא שלו, אמא, אני לא מרגיש טוב. הוא נכנס למיטה ונפטר. כן, סיפור מזעזע מאוד, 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 מאוד. מגיד מקוז'ניץ סיפר לה שהוא היה נשמת משה רבנו בעצמו. והוא נברא, הוא נולד כדי להמליץ יושר על משה רבנו, ובזה הוא סיים את העניין שלו. סיפור מזעזע. אבל זה לא הסוף שלו. זה לא הסוף שלו. באמת, זה לא הסוף שלו. ואז מה שהיה, זה שהיא כבר לא יכולה לעמוד בזה, יותר מסכנה. האמא של משה לא יכולה לעמוד בזה. באה לאבא שלה, אמרה לו, אבא, די, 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 אני סובלת. אני לא יכולה לחיות ככה. חיי אינם חיים. מה? תגיד לי מה התיקון שלי, מה העניין שלי? הוא אומר לה, תקשיבי ביתי, אני חייב להגיד לך. משהו קצת לא... אני אגיד לך את זה, כך אומר לה. הוא אומר לה, בשעת הזיווג שלך ושל בעלך, את כל כך באורות רוחניים, את כזאת בן אדם רוחני, את כזאת בן אדם רוחני, שאת לא מצליחה להוריד נשמות שתופסות את הגוף בעולם הזה. זה פשוט, את כל כך ברוח, שהן כמעט יורדות לגוף, והן עולות למעלה בחזרה. עד שצריך להוריד בן אדם, את מי את מורידה לי? את משה רבנו. את יותר מדי גבוהה, את פשוט שמה, את שמה. אומר, נתן לה עצה, אומר לה, את חייבת, הלב שלך כל כך גדול, את חייבת להאמין שיכול להיות גדול גם בקרקע. את חייבת להאמין שמותר לך להיות בקרקע, באדמה, ולהרגיש, ולהתחבר, ולהיות, אני מצווה אותך, בשעת הזיווג שלך עם האיש שלך, להיות מחוברת, להיות שמה, להיות בנוכחות, לא להיות רוחנית. אני מאמין שהלב שלך הוא יהיה כל כך גדול, גם כשיהיה באדמה, גם כשיהיה בארץ. סיפר את זה רבי יחיאל מיכל מגלינצה, ואמר, ככה אני נולדתי. פלא גדול, פלא גדול. יום לפני שנולדתי, ככה הוא מספר, אמא שלי חלמה חלום, ובחלום היא פשוט עוזבת את הידיים ואת הרגליים מהמיטה, והיא פשוט עפה, עפה ועפה ועפה, והיא עוברת עוד ועוד אחד, עד שמגיעה למקום רוחני מאוד, ומגיעה שם לשולחן עם כל מיני צדיקים וצדיקות שיש להם אור של שבעת הימים, ובראש השולחן יושב שם משה שלה, בן השבע, מלמד את כולם תורה, והיא מתקרבת ואומרת, משה, הוא אומר לה, אל תתקרבי אליי. אל תתקרבי אליי, את לא נוגעת בי. את צריכה לרדת למטה. למטה, אמא. לרדי למטה כבר. אני רואה, אבל אני כל כך רוצה להיות איתך, משה. הוא אומר, אמא, למטה. והיא בקושי גדול תפסה בחזרה את המיטה, והיא תוררה, ואני נולדתי. פרק גדול. פרק גדול. איזה סיפור מופת. לפעמים אנחנו לא מאמינים שהעיגולים שלנו יכולים להיות בעולם הקווים.
לפעמים אני חושב לעצמי, אולי אני אהיה עם עיגולים כשאני למעלה בשמיים, כשאני מתאהב, כשאני חוזר בתשובה, כשאני מתפלל באיזו תפילה גבוהה. אבל פה, ביום יום, כשאני תופס את המידות שלי, את האישיות שלי ככה סתם, אז אני אהיה בקווים. כשאני חוזר לארץ, אז אני אחזור לקווים, וכשאני נוסע לחול, לאיזה טיול, לאסוף ניצוצות, אני אהיה בעיגולים. פלא גדול. יש לנו תפילה גדולה, שמה שהמבוגרים מגיל קטן מכינים אותנו, עוד מעט אתה תדע מה זה החיים באמת. איזה איום נוראי. איזה איום, אחד מהאיום הכי נוראים שיש לנו. יש לנו תפילה שאנחנו באמת נדע מה זה החיים באמת, אבל לא למה שהתכוונו אותם מבוגרים. שנצליח באמת לקבל את הנקודה, את הנקודה שלנו, את המחול שלנו, את הניקוד שלנו, שנצליח למחול לעצמנו ולחולל איילות, לחולל סודות חדשים, לחולל את הנקודה שלנו בעולם. פלא גדול. Yeah.
תודה, תודה. איזה זכות, איזה זכות, איזה זכות. איזה זכות נפלאה.